בוא נתחיל מההתחלה, אין פקקים ביציאה מהלדים, יש פקקים בכניסות של ירושלים, בכל הכניסות של ירושלים. ירושלים פקוקה, אבל אותנו זה לא מעניין, אנחנו צריכים לפתור את הבעיה יחד עם ירושלים, יחד עם המשטרה ויחד עם משרד התחבורה, ואכן את זה אנחנו עושים. אני נפגשתי כבר עם משרד התחבורה עם כמה גורמים. נפגשתי אפילו עם ראש הממשלה כדי שיקדם את כביש מרקם החיים. נפגשתי עם מפקד מחוז ירושלים ומשטרת ישראל, משטרת ירושלים כדי לסדר את הרמזורים, ואכן יש שם עכשיו שוטרים שמושכים את הרכבים אצלנו. וכמובן נפגשתי גם עם מפקד מחוז שי ומפקד העוטב כדי להסדיר את זרימת התנועה שלנו גם במחסום, מחסום הזיים, וכמובן להוריד מסעיות שנוסעות על הכביש שלנו. מלבד זה אנחנו עכשיו, ישבתי במשרד התחבורה עם הממונה על התחבורה הציבורית כדי לקדם את הנושא התחבורה הציבורית במעלה אדומים. קטסטרופה. אנחנו מאוד מרוצים מעלה אדומים, רק 35 שנה, אבל הפקקים זה משהו. אם אנשים לא ייסעו לבד כמו שאני נוסע עכשיו, אולי המצב ישתפר גם כן. כמה זמן יוצא לך לעמוד כל יום בפקקים? תלוי, הרבה זמן. מה שאני עושה ביום שישי לעבודה בירושלים ב-20 דקות, יכול לקח לי 50-55 דקות יום רגיל. אין פתרונות קסם. אבל הפתרון בתוך כשנה וחצי, אני מאמין שמנהרת הר הצופים תיפתח על פי התוכניות. מאחר לאור בקשתנו, הם מתחילים לעבוד מחודש הבא 24 שעות כדי לחפור את המנהרה ולזרז את פתיחתה כמה שיותר מהר. בני קשריל היקר, תדאג לנו בחיית רבק, הרגתם אותנו עם הפקקים. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי כל הנושא הזה. אני אמשיך להיות בקשר עם כולם, אני לא הולך להרפות מאף אחד. לא הולך להרפות מאף גורם מסוים, לא ממשטרת ירושלים, לא ממשטרת שי, לא ממשרד התחבורה ולא גם מחברת התחבורה. אם אנחנו נעבוד בצורה הזאת, אני מאמין שאנחנו נפתור את הבעיה. יש לנו שנה וחצי, פה כולנו נתאמץ בשנה וחצי האלו לפתור את הבעיה בכוחות עצמנו. בעזרת השם, יחד עם התושבים, נעשה ונצליח. העמידה בפקקים של הבוקר פוגשת את תושבי מעלה אדומים גם בשעות אחר הצהריים במחסום האגם. הרבה ערבים שרוצים להיכנס לעזריה, ויש שם פקק בעלייה לכיוון עזריה, אז הם באים מפה. ברגע שיש תנועה כבדה לכיוון עזריה, אז כל התנועה זורמת לפה בשביל לחסוך בפקק, ולכן אנחנו מתגברים פה.